מה נשמע? אהלן חביבי. אני מרוכז פשוט בסירים. לא, אני מנסה לראות, דיברנו קצת חגיגית, אני מנסה להבין מה האירוע. קראתי שיתנו טאבלט לישראל.
הציבור עוד מעט נכנס. ערב טוב לכולם. ערב טוב, מה חתימה טובה? המצלמה עובדת? ההקלטה עובדת? שלום לכולם, אנחנו בישיבה בין כסל לעשור בעשרת ימים תשובה, בשבוע כל כך מיוחד, מרגש ועצוב, שבוע שבו ציינו אתמול שנה לטבח הנורא של 7 באוקטובר. פתחנו את תשפ"ד באירוע הקשה ביותר והמורכב ביותר בתולדות מדינתנו ועמנו. ביום אחד בשמחת תורה נרצחו 1,165 אזרחים וחיילים. לצערנו ובמהלך המלחמה עוד כ-500 חיילים, 1,685. סיימנו גם את השנה עם נרצחת מהעיר לוד, שהיינו בשבוע בהלוויה של שחר גולדמן, השם ייקום דמה, בפיגוע הנורא ביפו. סך הכל העיר לוד סופרת ב7 באוקטובר 7 חללים בקרב האזרחים והחיילים. אבל אנחנו מסיימים גם את השנה הזאת עם הרבה גאווה על כך שעם ישראל קם מהעפר, מתאושש, מכה ואויביו במהלומות קשות ומצליח לקיים חיי שגרה, כמו הישיבות שאנחנו עושים פה, עשייה בעיר, אירועי התרבות, וזה חלק מהשגרה שאנחנו מקווים שתסתיים השגרת חירום הזאת, וגם תשכון השלום והשקט ויחזרו החטופים והחיילים יחזרו לשלום. אני רוצה לברך את תושבי העיר שלנו שיודעים לעמוד איתן נגד כל הגל המאורעות הלא פשוט הזה, אבל באמת רוצה להודות לכם שאתם גם שומעים להנחיות וגם מקיימים את מה שצריך בהקשר הזה, בלי יוצא מן הכלל. יהודים וערבים, דתיים וחילונים, כולם באמת מגלים פה סולידריות. אני חושב שהמלחמה הזאת הוכיחה שאם עד 7 באוקטובר התכתשנו בינינו על איזו רפורמה כזו או אחרת, או כולם הבנו שהכל הבל הבלים, יש דבר אחד. מי שחי פה במדינה הזאת, לא משנה אם יהודי ושאינו יהודי, שחפץ בקיומה של מדינת ישראל, וכל השאר שרוצים, אבל באמת רוצים להשמידנו. תמיד חשבנו טוב, ישראל בלתי מנוצחת, מי יכול עלינו? אני חושב שקצת התעוררנו, אחרי 76 שנים עדיין נשקפת סכנה לקיומנו מכל כך הרבה גופים רעים שרוצים להשמיד אותנו, אבל אין לנו לסמוך אלא על אבינו שבשמיים ועל כוחות הביטחון המדהימים שלנו, שהם באמת מדהימים. אז באמת שכל החיילים, לשוטרים, לשב"כ, לכוחות החירום וההצלה, כמובן לשב"כ, למוסד. מישהו רוצה להגיד פה? יאב, מה אתה אומר? אינשאללה יהיה טוב, חייב להיות טוב. וגם חבריי בחברה הערבית יודעים שהשבוע עשינו רכש נוסף דעות בדיוניות. אנחנו באמת משתדלים כל פעם שיש בקשה מהשטח, אנחנו מתגברים בעיקר חוסרים בחברה הערבית ובשכונות ותיקות, אנחנו באמת משתדלים לתת מענה, ואני שמח לכך. תודה באמת לחברה הכלכלית על השיתוף פעולה בעניין הזה. אם הזכרנו, גם נמצאת לברך אותה, היא פה בבניין. לברך אותו? על מה? צאתה לשלום. על מה? אני מברך את אלה שבאים מתגלחים והולכים, שמספרים לי כמה הם באו מתוך ציונות ללוב והולכים, אני מברך אותם. אז קודם כל... תמשיכו עם הנוהג הזה. אנחנו מברכים בברכת... אנחנו בערב יום כיפורים, שהם יעשו את החשבון שלהם, לא אנחנו שלהם. היום שמעתי להגיד... עם הבדיחה הזאת, אני מברך אותה, היא באה מתגלחת, הולכת, עוזבת אותי באמצע. רק לפני 3 חודשים היא סיפרה פה מה היא בציונות היא באה לכאן, היא מאמינה בעיר הזאת, הכל הלך לאיבוד. לא, בוא נכבד את ה... אני מכבד, אבל לא, תכבדו גם את התושבים בעיר, התושבים פה לא זבל. זה הכל, לא באים להתגלח פה על התושבים. בתחום ההנדסה, ברור שאנחנו רוצים שאנשים שערו יותר, אבל 4 שנים אינטנסיביות של יום ולילה, וגם ברגעים האלה יושב ועובד של המשרד עד הרגע האחרון. צריך לכבד גם את האנשים. נכון שהיינו רוצים שאנשים שערו אותנו יותר, למדנו כבר לדעת שבתחומי הליבה של הפיתוח יש תחרות מאוד גדולה עם הערים הגדולות, עם החברות הממשלתיות, וכמובן עם הסקטור הפרטי, וזה דבר שאנחנו מתרגלים. לצערי, הם מתרגלים, אנחנו רוצים להתרגל,
אז רציתי לברך את גל על עבודתה המסורה במשך 4 שנים עם קידום של תוכניות גדולות ופרויקטים גדולים, ולברך את שירן שנבחרה לכהונת קבע כמנכ"לית חברה כלכלית, וזה אגב גם אולי עונה קצת על מה שהערת מקודם. אנחנו מאמינים בבני המקום שצומחים פה בבטח במערכת ובעיר, והנאמנות שלהם היא כזו שהיא נשארים איתנו להרבה שנים קדימה, וזה משהו שאני תמיד הייתי שמח שעוד יותר בני המקום יתקדמו, ואני תמיד פונה, ואני יודע שגם בשכונות החדשות הגיעו מהנדסים ועורכי דין ועובדים סוציאליים, אני תמיד אומר להם בואו תצטרפו לכוחותינו, שהעיר זקוקה לכם. זהו, זה ככה מבחינת הדברים. אני באמת מבקש בישיבה הזאת, כמו בכל ישיבה, אבל ישיבה ככה לפני יום כיפור, שחלילה לא נצטרך לבקש סליחה מאף אחד, נגיד מילים שלא אמרנו, ישבתי ראיתי. בוא נגיד את זה בסוף הישיבה. כן, אז אני אומר, לבקש מהחברים, באמת בטח בימים כאלה, אבל גם לפני כיפור, זה גם הזדמנות שלי לבקש סליחה ממי שפגעתי בו מקרב חברי המועצה, מנהלי העירייה, תושבים. אני חושב שאנחנו באמת משתדלים לא לפגוע באף אחד, אבל אין מה לעשות, מי שלא עושה לו חוטא ולא נכשל בלשונו, אז אם זה קורה, וזה קורה, לצערי, מעת לעת, או במקלדת או בפה, אנחנו צריכים להקפיד יותר, לכבד אחד את השני, ולשמור על הכבוד, זה הכי חשוב. אז אלה דבריי, בהמשך, אם יש עוד משהו אנחנו ככה נעדכן, פשוט יש הרבה סעיפים. סעיף ראשון, אישור פרוטוקול ועדת כספים 424. אני רק אגיד שיש בעיה בפרוטוקול. דבר ראשון, רשום שם שאושר פה אחד, מה שלא היה, אני התנגדתי. כל הפרוטוקול? לא כל הסעיפים, שני הסעיפים הראשונים, אם אני לא טועה. היה שם התנגדות שלי, איפה אהרון אטיאס? תגידי לנו במייל, ואז אנחנו מתקנים ושולחים שוב. בכל מקרה, זה משהו שהוא דבר נוסף על הפרוטוקול. היה דיון מאוד מאוד חשוב לגבי הגינה הציבורית בפרחים, שאני חושבת שהוא משהו שצריך להיחשף לציבור. על העובדה ש200,000 שקלים הולכים להיות משולמים כסחירות, שזה משהו שאושר, לדעתי היה צריך להיות בפרוטוקול, זה משהו שצריך להוסיף אותו, וגם לעדכן את הפרוטוקול. זה מופיע תפקיד בשידור התקציבי? הדיון היה צריך להיות. לא, אומר שבדרך כלל בפרוטוקול ועדת כספים מאשרים את הפרוטוקול ממי שאלות, אבל לא מכניסים את זה כמלל. יש פה פרוטוקולים שכן מוכנסים, אני חושבת שזה משהו שחשוב שיהיה כאן. זה של העברת תקציב, בגלל החוסר והעברת תקציב לנושא הביטחון. לא מופיע, אז זה לא היה פה אחד. שמה? מה היה בביטחון? היית בוועדת כספים? לא מדבר על ועדת כספים, אני מדבר על ישיבת המועצה, שאישה, אתה מדבר מה זה, ישיבת... לא, ועדת כספים לפני שבוע, אבל מה היה בוועדת כספים היה שם הסעיף של ההבטחה שאמרתי בכל הסעיפים אני לא רואה שם תוספת. דיברו על 25. טוב. בכל מקרה, לגבי הפרוטוקול של ועדת כספים, זה משהו שצריך לעדכן אותו. טוב. אבל עכשיו לגבי הסעיף הזה ספציפית, ועכשיו במועצה, את מצביעה בעד או רק להכניס ההתנגדות לשני הסעיפים? נגד הסעיפים שהתנגדתי אליהם. בסדר. ממשיכה באותו קו. אוקיי, אז מי בעד? סעיף 3, בהמשך להודעה שלי על עזיבתה של מהנדסת העיר ובחירתה לכהן כמהנדסת העיר ראשון לציון, ועתידה לעזוב בסוף אוקטובר, כמדומני, כן, תאריך הסופי נראה בסוף אוקטובר, בסוף החודש הזה, אחרי החגים. אנחנו מבקשים לאשר את אחת המנהלות במנהל הנדסה ברי גולן, שמשמש כמנהלת מחלקת ייצוג עירוני, לממלאת מקום מהנדסת העיר לתקופה שלא תעלה על 3 חודשים, וזאת ככל שלא ימונה הנדס מהנדס. אנחנו במכרז בימים אלה, אם לפני זה ייבחר מהנדס, אז אין צורך, ועד 3 חודשים ברי תמלא את סמכויות מהנדסת העיר. מי בעד? באחד, אבל אני אשמח להתייחס במילה אחת. מיקרופון בבקשה, חברים, צריכים לדבר על מיקרופון, בסדר? כן. תודה. חשבתי ששומעים אותי. זה נושא שעולה לא פעם אחת, ואני חושבת שאי אפשר לא להתייחס אליו, הנושא של קליטה
גם בגני אביב וגם בגני איילון, אז אני א' אשמח לדעת ושאלתי את גל לפני שבוע ולא קיבלתי התייחסות. אי אפשר יותר להמשיך בצורה כזאת. הנושא לא מקודם, חברה כלכלית כן הגישו בקשה להיתר. אנטנה סלולרית. שירן העבירה את הבקשה להיתר, ההיתר לא מקודם, וחשוב שאנשים ידעו, כי אני לא זאת שאמורה לדבר שלנו. טוב, אז אני מבקש מגל, קרנית, מבקשים את הסטטוס, בסדר? ויוסי אמרו שילווה, אני יודע שלקחנו הרבה זמן לסיים את הנושא של גני איילון, סיימנו, לצערי פה התברברנו בבית העירייה, יש 3 תארים, גני איילון סיימנו, האנטנה כבר באתר, מקימים אותה, בית העירייה היה פה איזושהי התקשקשות מיותרת לטעמי על השמאות, ובסוף השמאות קבעה פחות ממה שציון הצליח לשים במשא ומתן, מה שמלמד שלא כל דבר חייב ללכת. זה השמאות בבטח, מה שהייתי שחקן, אני אתנו להם שעברו להם התקינו על פריטמן. ראיתי את זה? אוקיי, אז כנראה לא, אני אבין פשוט זה שלב של היתר, בגלל הקמה של תורן גבוהה, לוקח זמן היתר, אנחנו ניתן לאלביר הסטטוס ממש בשעה קרובה. אני גם רוצה להגיד משהו קטן בהנהלה, לא היה אבנר, היועץ, ומאוד חשוב שיש סעיפים שם, כאילו שדלתנו חשובים לשאול שאלות להבנה, שיהיה נוכחות שלו. כי לצורך העניין... אנחנו סולחים לך, זה לא אני התכוונתי לבוא, הייתה לי הלוויה של יושב ראש הכנסת שהייתי חייב לנסוע חצי שעה לפני. אני פשוט שואלת... קודם כל אתם מקבלים את סדר היום, אז אפשר לפנות אליי תמיד לפני. אני מעדיפה שלא, יותר מזה... אגב, אין חובה גם בירה, הופתעתי לשמוע שאין חובה להיות משפטי אפילו בישיבת מועצה. באמת? כאילו אם אנחנו רוצים רק לפנות ככה, אוקיי. אבל אנחנו שמחים שאתה... אם אין לי לבעיה. טוב, סעיף הבא, אישור דירקטוריון רשת המתנ"סים, ציינו את השמות, לקחנו הרבה זמן כי היה צריך לעשות איזשהו הרכב מאוד מיוחד של היחסיות בין כל הרכיבים שם, השמות מופיעים לפניכם. ראש חייב, קטנה, שאלה של כן ולא, האם כל הנציגי ציבור האלה מחויבים לתרשות? כן. כן, אז לא יאשרו. סליחה, אין נציגות לאופוזיציה. ואנחנו דיברנו על זה גם עם שירן. לא, א' יש, הכנסנו את מיד אבו חאלד. מיד אבו חאלד, עם כל הכבוד, היא לא נציגה של האופוזיציה. היא לא רק בקואליציה, הרשימה הערבית לא פרשה, וזה בסדר. יורם, מה הבעיה שלך? אני לא היה, איזה בעיה שלי? מה הבעיה שלך? לא הבנתי, מה הבעיה שלך? את באופוזיציה או בקואליציה? למה שאני אענה לך? למה שתעני לי בשביל שאם את בקואליציה, לא מגיע לך ייצוג, אם את באופוזיציה, מגיע לך, אז תחליט. תשמע, יורם, אני ממליצה לך להעמיד את הכל. את מדברת אליי לא בצורה אני מכובדת. אדבר איתך ככה שאתה מדבר, ככה אני אענה לך. לא הבנתי. שנייה, בוא, יורם. אני אענה לך. אבל לא הבנתי איפה הבעיה. יורם, אבל זה לא סדר היום. צריך לכבד. את מי לכבד? אני לא מכבדת את האנשים שלא מכבדים את עצמם, ולא את האחרים גם. אני רוצה להבין, מישהו פה הצליח להבין? אני ממליצה שאף אחד לא יענה לו אפילו גם. יורם, זה לא על סדר יש היום. לך בעיה איתי? יש לי בעיה עם אנשים לא ישרים. מי? את לא ישרה. את לא ישרה. אני ישר, את לא ישרה. את הולכת למגזר הערבי להגיד את באופוזיציה ואת בקואליציה. לא ספר סיפורים. מה גם שבשאר הדירקטוריון צריך להיות נציג לאופוזיציה. יורם, אני רוצה להגיד, יורם, שנייה, ברשותך יורם, ראש העיר. קודם כל, יורם, זה בדיוק מה ששמע, אבל אתה רוצה לשמוע? תשמע, זה לא הפורום לדון בכל העניין של אופוזיציה-קואליציה, זה קשור ליחסים שלנו עם ראש העיר. מה קשור ליחסים שלנו? יש אופוזיציה, ואנחנו שנינו חברי אופוזיציה. תקשיב, יורם. אין כמוני מכבד את החברה הערבית, אין, באחריות אני אומר לך. אני לא בקואליציה, בגלל החברה הערבית, אני מדבר. אבל יורם, אתה, תקשיב. אני אסביר לך, אני אגיד לשתימה. אני דואג יותר. יורם, אבל אני רוצה להגיד, יורם, יותר ממך. אתה דואג לכיס העמוק שלך יותר מהחברה הערבית.
במה אני טועה? לפני שאתה מדבר, תדע עם מי אתה מדבר. איתה, למי אני טועה? יורם, בוא לא נפתח. אני רוצה שזה יירשם בפרוטוקול. יורם. אין בעיה. אני רוצה, היא אמרה שאני דואג לכיס העמוק שלי. כולנו דואגים לכיסים שלנו, גם אנחנו עובדים. אני מהביטוח לאומי מקבל, נו מה בא? תשמע, יורם, אני חייב להגיד לך משהו, תקשיב. תשמעו חבר'ה, אני אגיד לכם את האמת, אנחנו למדנו משהו בכל התקופה הארוכה שאנחנו בקואליציה. אני לא חייב כל היום לדבר דברים לא נעימים על ראש העיר והנהלת העיר בשביל לעשות אתה באופוזיציה, אתה פרשת, אתה לא מחזיק בתיקים ותפקידים, יש פה עניין, סליחה, היועץ המשפטי. אבל אני לא השלמתי את המשפט. גם אני רוצה שזה יהיה ברור. אבל אני רוצה שזה יהיה ברור. אין בעיה, אבל אתם תתנו לי לדבר. תקשיבי, מיכל, אני גם יכול לעשות את ההצגות האלה, ואני נותן אף אחד לדבר. תרגעי, תני לדבר. תפסיקו עם המסחרה הזו. אני רוצה להגיד לכם, לא, אני חייב להגיד משפט חשוב, תקשיבו. אני רוצה ללמד אתכם מהניסיון שלי. מיכל, אני אמצא גם לראש הממשלה. אני לא שואל אותך מה להגיד. מיכל, אבל אתם מבינים שאתם גם לא יודעים לדבר. אני אגיד לכם את העניינים. אי אפשר כל היום לדבר דברים על הנהלה וראש העיר בשביל לעשות כותרות. אנחנו נמצאים כיום אתה באופוזיציה, זו השאלה, כן או לא? יש כאן דיון, תקשיבי, גברת, את לא חוקרת אותי, עם כל הכבוד. את לא תדברי בצורה כזאת. אני לא חייב לך כלום. אני לא חייב לך כלום, תקשיבי. את יכולה להגיד מה שאת רוצה, בסדר? אמרתי מאוד ברור, יש חוק. אני אגיד רגע. לישה, יום אמיר לי על זה לפני כמה ימים, שאלתי את הפלר. שנייה, חברים. בנושא קואליציה, רגע, אבל למה אתם צריכים לנהל את החיים שלנו? יש נציג לאופוזיציה. זה לא מעניין אותך. אני נמצא איפה שטוב לחברה שלי. אני מממש את האג'נדה. תקשיבי גברת, את עושה כותרות, תקשיבי מהיום והלאה. אם את רוצה להתחיל איתי בעסק, את תפסידי בעיר, גם ככה את אפס בפוליטיקה, אני אוריד אותך מתחת לאפס. אז אני אומר לך את הדברים שלי, אל תגידי לי, אל תשאלי את השאלות, את מתחצפת, תרגעי, בסדר? תגידי מה שאת רואה, אני במועצת העיר, מותר לי להגיד מה שאני רוצה, אני לא מאיים, אני מסכים את עצמי. את יכולה להגיד מה שאת רוצה, בסדר? יורם, לא רוצה לשמוע. אתה תקשיב עכשיו, אני אדבר, לא אתה בסדר? אין בעיה. אתה תקשיב עכשיו. אני עכשיו אדבר. לא, אני אדבר. אתם לא תקפו סדר היום. אנחנו מתחילת הקדנציה רגועים, אל תתחילו לחמם אותנו. תקשיבי, לא מעניין אותך היחסים שלנו עם ראש העיר. אני יודע להתנהל עם ראש העיר כחבר מועצה, זה לא עניין שלך, לא שלנו. זה עניין שלנו. תקשיבי, את מחפשת מלחמה בעיר הזו. את מחפשת מלחמה ולא נתן לך לעשות את זה. תקחי את עצמך, תחפשי את עצמך, תקחי לעשות מלחמה שם. שמע, אתה לא מקשיב. צריך להיות נציג לאופוזיציה. זה לא מעניין אותך, אנחנו יודעים, יש יועץ משפטי. תגידי מה שאת רוצה. את מבינה איזה חוצפה אתם לא מתביישים, לא נותנים לאנשים לדבר, עושים פופוליזם. תקשיבי, אני לא מעניין אותי מה שאת אומרת, בכלל לא מעניין אותי. את לא תנהלי אותי. אני מנהל 30,000 ערבים, את לא מנהלת 5 אנשים בעיר הזו. את יודעת מה? תקשיבי, את יודעת מה כל מי אנחנו פה. עבד, שנייה. תודה עבד שאיימת עליי פה בצורה הכל בסדר, הכל בסדר, יש משטרה. תקשיבי, בן גביר שלך הוא עלול אחד לבוא לעצור אותי. כן, יאללה, תעשי מה שאת רוצה. לא, הוא רק בחצי מטר. לא את ולא כל מי שאחרים אחריך, בסדר? נתתי לי להתבטא, כי הייתי גם תמות במשהו אחר. שנייה רגע. ראש העיר, אני רק רוצה להיות עניינית, כי ממש לא מעניין אותי שטויות שנאמרו כאן, אין פה בלבולי משהו, לא רלוונטי. את מדברת בשטויות. אנחנו לא מדברים בשטויות. את מדברת בשטויות. אלה שנתנו לי
אני אוכיח מה את קיבלת. הנה אני אומר את זה פה. עבד אחי, עבד, לי אין שום ויכוח איתך. הוויכוח הוא לא איתך. אני פשוט לא הבנתי, אני לא הבנתי את הקפיצה. אני בסך הכל דורש את הזכויות שלי כחבר מועצה. אני יותר מאשמח... יש לו שאלה, אחי, ביקרת שאני אשמע אותך, נכון? אנחנו... עבד, אני... אבל אתם לא נתתם לי לענות, כי אתם, זה השיטה המלוכלכת שלא נותנים לאנשים לדבר. אבל נתתי לך. עזוב, לא נותנים לאנשים. אבל בבקשה. רגע, מה פתאום אדם מנהל אותנו, לא חייב לה כלום. היא לא שייכת לעיר הזו בכלל. אני לא שייכת לעיר, אתה שייכת לעיר. על הגב שלנו, זהו, נקודה. אפשר לציין משפט, המשפט הוא נורא פשוט, יש דירקטוריונים לעיר. יש דירקטוריונים. אני שמחה שכולם נהנים מהצגה, נורא פשוט. יאיר, אתה יכול בבקשה, ראש העיר, מי שמסתכל על ההצגה הזאת זה התושבים, וזה מה שמעצבן. ולכן אני רוצה להיות עניינית. קודם כל לא נכבד את עצמנו לפני שאנחנו חושבים שאנחנו נכבדים. ראש העיר, אני יכולה בבקשה להפנות אליך? אבל הם דיברו... אפשר בבקשה, ראש העיר יאיר רביבו, אפשר בבקשה להגיד משפט? אני רוצה שאתה תקשיב לי, בסדר? נורא פשוט. יש קואליציה ויש אופוזיציה. לאופוזיציה צריכים להיות נציגים לדירקטוריונים. האם החברה הערבית נמצאת בקואליציה עם תיקים ועם סמכויות, או שהיא באופוזיציה? זו שאלה ראשונה. דבר שני, אנחנו רוצים שיהיה נציגים על פי חוק לכל הדירקטוריונים. אז השאלה השנייה היא המשך בשאלה הראשונה. עבד, אז דיברתם? רב, אתה יכול לשבת בבקשה? אני הייתי ברשות דיבור. אבל הייתי ברשות דיבור. עבד ביקש ממני לשמוע אותו. אני הקשבתי לה. בבקשה. לא, למה עובדים בו? מה כבר אתם עושים? ראש העיר. כן, אני שומע. אין לי כלום, אני מדגיש באופן הכי חד משמעי נגד העשייה הערבית. נהפוך הוא. אני בא ואומר דבר מאוד פשוט. אני חבר מועצה. יש לי זכויות ויש לי חובות. כמו שלך עבד יש אחי. אני לא מתווכח. אתה רוצה להיות בקואליציה? זאת זכותך. אתה רוצה להיות באופוזיציה? זה גם זכותך. אני בסך הכל מה אמרתי? ולכן אני גם לא מבין למה היא קפצה, היא עוד לא שמעה כלום. היא כבר קפצה עליי. אני רק שואל שאלה אחת, ברורה. אם אתה באופוזיציה, קח הדירקטוריון שלך, ועדת ביקורת, הכל, אני מכבד אותך, זה שותפות. אם לא, אני בא ואומר באופן הכי כן ואמיתי, מגיע נציגות לאופוזיציה על פי חוק. נכון. מגיע. עכשיו אני אענה. אז זה בדיוק מה שאמרתי. נכון. אתה באופוזיציה, אתה ענה לא עובד. עכשיו, לגבי מיד אבו חאלד, אני רוצה להגיד לך, זה אחד המינויים הכי טובים בעיר הזאת, חד משמעית, בחורה מעורכת, רצינית, עניינית, הלוואי והיא תשתלב פה במערך החינוך של העיר, זה אחת הנשים שיכולה לתרום פה יותר מכל אחד אחר. שיהיה ברור, אז אנחנו שמים פה את הדברים על השולחן, וזה גם לא ברור לי למה קפצו עליהם כמו שקפצו. כן, עכשיו לגבי השאלה של הדר ושל יורם. יורם העלה את הסוגיה הזאת לפני כמה ימים, פניתי ליועץ המשפטי, הוא פה לחזק את מה שאני אומר. המבחן הוא לא מבחן אהבה, שנאה, אמירות, יש מבחן מאוד ברור. האם, אחד, נמצאים בוועדת הנהלה, ועדת הנהלה היא הממשלה של מועצת העיר, האם הם חברים, והאם הם הואצלו עליהם תפקידים בעלי סמכויות ממשיות בעניין. זה הסכם. הסיעה רק חתמה על הסכם קואליציוני, ולפני כחודשיים, הוציאו מכתב רשמי, שבעקבות דברים כאלה אחרים מפרשים הכל. האם כל התפקידים שלהם נפתחו? מה העניין שלך? שנייה, עבד, לא. ראש העיר רוצה לתת לי באופוזיציה לנהל את העיר. זה העניין שלך? אני לא בטוח שאתה צודק, אז רק שנייה. יש פה יועץ משפטי שיענה. יש משמעויות. שנייה, תן לי סיים. שנייה. האצלת סמכויות רק לחבר ועדת. אנחנו לא חברי ועדת הנהלה. אתה לא יכול להציג סמכויות. אני הציעו אותם שהם קטנים בעיר הזו.
תקשיב, אתה יודע מה? אני מדבר משהו, אני מנהל את החינוך 10 שנים. בקואליציה, בכוח. תשמע. אז זה השאלה, בדיוק, אז תן לי רגע. אני מנהל את החינוך הערבי. מי מפריע לך? עבד, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. עבד. אני מאיים עלייך. עבד, אני לא יודעת ערבית, אתה רוצה לתרגם לי? את ההנדסה רב פן, אנשים תמיד מתבללים שזה רב בינינו, ראש בינינה, זה לא, זה רב פן, שהיו הסבירו לי שזו מילה בסדר, אז אני כבר לא יודעת. קואליציה, אופוזיציה, ענייני החברה הערבית לא יוצאים מהידיים של הסיעה הערבית, נקודה. על זה אנחנו לא מוותרים, גם אם ראש העיר יחליט אחרת, אנחנו לא נוותר. יש לנו, אני לא עושה קשור לאף אחד. שסוגרים מעניין, תקשיבי, שרין, את אולי עורכת דין במקצוע שלך, מדברת כמו עבריין מהשכונה, באקסלנס. אז אולי היית אופוזיציה. לא. זה בושה וכלימה. ראש העיר. מיכל, אתם בסדר. אני מנהל תמשיך. אני אלמד ממך לדבר, מיכל. נלמד ממך לדבר. בוא, אני רוצה לחוזר. יורם, אתה רוצה לראות אופוזיציה? ראית? הנה זה אופוזיציה, תראה. זה אופוזיציה. לא כמוכם, אתם ילדיקים. אני לא יודע לכם בוועדות, גם בהתנגדויות. תפסיקו לי בחרת הערבים. אתם בחרת הערבים. איפה יורם, את חי טוב שאני לא באופוזיציה אמיתית. כי אני, אתה יודע מה? אני יש לי... אתה בחרת את הערבים. אתה בחרת את הערבים. בהתנגדויות. אני אמרתי לציציות רישום. בסדר? עזוב יורם. אני? לא רוצה לשמוע. אתה היית בוועדת התנגדויות. אתה החמאת לי. מעניין מה קרה. החמאת לי. ראש העיר אפשר לדעת אם הוא באופוזיציה או בקואליציה ובערבה ונתקדם. הסיעה הערבית באופוזיציה. באופוזיציה, לא חברי ועדת הנהלה ואין להם שום תיקים ושום סמכויות. עכשיו... עבד פשוט, הוא הולך לתיק הזה לנהל את החינוך הערבי בלי סמכויות, אין סמכויות. תתחיל לבית המשפט, נביא צו בנייה. עכשיו צריכה להיות חלוקה באופוזיציה. הדר, תלכי לבית המשפט, תביא צו שימנע אותי לנהל את העניינים. אני אמנע ממך בכלל להישאר בעיר הזאת. אני מבטיח לך. כי את אפס בפוליטיקה שלך. אנחנו מדברים פה על עניינים מאוד ספציפיים מעניינים. אז עכשיו אפשר רגע שהיועץ המשפטי יגיד לך חלוקה בין האופוזיציה לגבי דירקטוריון? טוב, לענייננו. שנייה, אני רק רוצה שאנחנו... לא הספקת להחזיר. מה קרה? מה הצביעות שלך? מה הבעיה שלך, עבד? חשבת שאני... אין לי בעיה עם אף אחד. מה הבעיה שלך? עכשיו אנחנו אופוזיציה, אתם רוצים לבוא איתנו? ניתן לכם תפקידים. אין בעיה. אני אתן לכם תפקיד, אני סיעה הכי גדולה. אני יושב ראש האופוזיציה, אקרם, יושב ראש האופוזיציה. בסדר? עכשיו נתחיל לעשות עבודה כמו שצריך. מצוין, אני אשמח. סוף סוף יש פה תשובה רשמית שאתה באופוזיציה. אני אומר, יורם, אתה והדר לא תשחקו פוליטיקה איתנו. תפסיקו, תדעו בצד. נראה לי שהשר לא יכול יש מישהו שאני לא אשתף אותו פעולה, אז מי שקורא לשאיבי, מעלל אותם. אל תעשי לי ככה. אני לא אשתף איתו פעולה, לא באופוזיציה ולא בקואליציה. תודה רבה. טוב. חבר'ה, יש לנו היום כיפור, סליחות, כפרות. אני מדבר מה שאני רוצה, טוב, חברים, איזה מצב שביקשתי לכם ישיבה רגועה, מצב שנפגשתי. חלוקה בין אופוזיציה לקואליציה בכל אחד מהתאגידים אני אעבור ונשלח את זה. אני רק אומר, כשהתחלנו כולם את הקדנציה, כולם היו בקואליציה, חילקנו את העוגה.
כשהדר יצאת ראשונה, בהמשך יורם, בהמשך הערבים, ברור לנו... ראש העיר, כל הכבוד, תקשיב. לא. ההצגה שנראתה פה עכשיו, אחי, ההצגה, ולא יודע מה בחרתם להם לספר סיפורים, אני אומר עוד פעם, אני קיבלתי 98% קולות מהמשטר הערבי, אני מרגיש מחויב, שבי בשקט. אחד מהם זה אחות שלי, ואני מתחרטת עליו שנתתי... מצוין, גם אני מצוין, ואני לא בטוח שהצפת לי. תקשיב, אני יודע מה אני אומר. לא הצפיע לי. אני יודע מה אני אומר. אם תלכי אישי, אבא שלי אין לו בית לא חוקי ולא אמא שלי. אל תלכי אישי, לא כדאי לך. אל תלכי אישי. אז יאללה, תירגעי, אל תלכי אישי. אני מכבד את האנשים, הלכתי ביחד. אבקש לפרוטוקול שהאיום של עבד יהיה אח שלי, אתה קיבלת 4 מנדטים כי התמודדתי לראשות העיר. אתה יודע את זה. אתה קיבלת 4 מנדטים. שאנשים באו אליי, אמרתי להם, תוכלו לרשימה הערבית, תתביישו לכם. אני רק מבקשת לפרוטוקול שהאיום של עבד עליי יהיה מצוין בצורה מפורשת. עבד איים עליי פה, ואני מבקשת שזה יהיה מתומלל. תודה רבה. מה הוא יהיה? את אומרת שאנחנו תומכי טרור, נכון? לא. אני אמרתי שמי שהיה בהפגנה שקוראים לה שהידים ואילם שהידים עזבי, היה דינק, הדר, תקשיבי, הדר, יש לך פה מועצה, יש יועץ משפטי, תקחי מה שאת מגיע לה, אבל לא נבוא, אנחנו באופוזיציה או קואליציה. אני אומר לך את האמת, אני אחסום אותך באופוזיציה, כי אני לוקח את כל התפקידים, זה יעזור לך. אוקיי. נראה לי שהדר היא לא יכולה להיות איתך באותו סקטור, אז אם אתה באופוזיציה איתך בקואליציה, יהיה הצבעה בגללכם. אז אני לא יודע הדר. האמת שהעבד היחיד שאני אומרת לו שלום כי הוא לא היה בהפגנת תומכי טרור הזאת, האמת שאנחנו תומכי טרור, יש לנו... זה לא הפגנה של תומכי טרור, זה הפגנה לזכר של מוסא. אני לא השתתפתי, אני רוצה להחזיר את העיר הזאת. אני רוצה לשמור על שלום בין יהודים וערבים בארץ ישראל, זה לא השתתפתי. אני יודע אני אמיתי ויש לי כבוד. מי שצעק בדם לעת נפגע את השהיד. שיצא כנגד השהיד מוסא חסונה. האם אתה מגנה את האנשים שצעקו שם בדם לעת נפגע את השהיד? אני היה מוסא ומה הוא עשה שם. טוב, יאללה. אבל מי שחושב שאין ייצוג, שנייה. עבד, מתי ששיבת אופוזיציה, תזמין אותם. שבוע אחרי תזמן אותם. בראשון לנובמבר עושים חגיגת אופוזיציה, אתה והדר לא תקבלו שום תפקיד. לפי היחסיות של המועצה. אין בעיה, אבל תודה לנו אף תפקיד. אני אגיד לך משהו, אתמול התומכים שמנסים לסכסך הוציאו סרטון הסתה נגדנו, לא משנה מי, ואני עכשיו הפעלתי את כל העולם להביא את מי שהוציא את הסרטון הזה. אנחנו באופוזיציה, אבל אנחנו נשרת את החברה הערבית, נוציא לפה על כל הפרויקטים, כאילו בקואליציה ביותר גם. ואני אומר לך את האמת, אנחנו יודעים איך להגיע ללב של ראש העיר ולקבל מה שאנחנו רוצים. אוקיי, מצוין. אגב, גם יורם, הדר לא פונה הרבה, אבל יורם שיש לו עניינים למען הציבור, משתדל לענות ולתת שירות. אני ככה, אני ראש של כולם, אופוזיציה, קואליציה, חברי מועצה מפה משם. יש פורמליות, בפורמליות יש פה 6 באופוזיציה, אבל בסדר, חברים. טוב. מי בעד? אני נגד. נגד. אבל אי אפשר בכלל שיהיה לו ויכוח של אני חוזר עוד פעם שירשם בפרוטוקול. ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה. אני מכבד את העשייה הערבית. אם היא באופוזיציה,
שומע יורם. אם היא באופוזיציה מצוין. אני יודע שהם גם השתתפו שבוע שעבר, הם השתתפו בישיבת הנהלה. לא. אתה ביקשת לא לרשום אותם, הם השתתפו פיזית, ביקשת... תפסיק לבית בטובה, תעשה לי טובה. אני הייתי בישיבת כספים, ישבנו ורבנו לא קשור, לא השתתפנו, יורם, תפסיק, אתה עושה הסתה. יורם, הערבים שומעים אותך, אני אומר לך, אני אוציא סרטון מחר, כדאי לך. האם יצאתם שאני יצאתי לוועדת כספים? אני מבין דברים שאנחנו לא היינו. אז מה יש שם? אני כל יום שאלתי, תפסיק כבר. שאלתי, לא השתתפת? איפה השתתפתי? קיבלתי תשובה. תתביישו לכם. מאמין לך. זה בושה, תאמין לי זה בושה. השתגעת? לא השתגעתי. הם היו בכתבים, מצוין. שתי ישיבות עוקבות, ישבנו, אכלנו חולי קסם, ולא יודע מה היה שם. אתה חולה בראש. אתה חולה בראש. עצוב גם לישון. עצוב. וואלה, אתה יודע מה? יש בינינו התגברויות. תוציא ציפו. יאללה, תוציא. בוא נראה לך התגברויות שלי ושלך. זה יהיה מצוין יאללה, תתבייש. לא היו. נגמר. ראש העיר, מותר לי לשאול? שאלתי. אני לא מבין מה הבריונות הזאת. כל שאלה תוקפים אותך. מה זה? אתה זה שתוקף. מאז שנכנסת ואתה תוקף את הסיעה הערבית. אני? לא יעזור לך כלום. אני מקובל במגזר הערבי יותר ממך. לא יעזור לך, את יכולה לקום ולצפות. אני מקובל יותר ממך שמה. לך תשאל אותם ויגידו, יגיד לך. אני אומר, שואל אותם. רק תשאל אותם. אז אני שואל אותם, אני גם רואה את הקבוצות. אני שואל. מעשים מדברים. ואת לא עשית כלום בשבילהם. יאללה, בואו נסיים את הפרק הזה. חברים, אני מבקש מהאופוזיציה להתנהג בהתאם. יאללה. זה היה תעשו ישיבת אופוזיציה? שהאופוזיציה... אני מבקשת לפני המעבר לנושא הבא, יש פה ממש דרישות, קיבלתי כמה הודעות מהציבור שרוצים שאני אשאל, הארנונה עולה והתושבים משלמים יותר, כבר עכשיו יש השנה כבר את העלייה שאושרה. איך איכות החיים של התושב עולה, המצב ברחוב קטסטרופה. רגע, האדם, חברתי היקרה שאני מכוון, זה לא במסגרת לא שאילתה, לא הצעה לסדר יום. היה בסעיף ב' היה את העניין על ועדת כספים. זאת אומרת, עדיין לשאלתך, הארנונה טרם עלתה. הארנונה של 24 הייתה בינואר. לא הייתה בכלל. הארנונה 2.6. לא אלינו, מדע, העירייה לא הייתה... ציון, הארנונה שאושרה ל-24. הטייס אוטומטי, עלה. לא אלינו, זה מה שהמדד שהמדינה, אז את מדברת על הלך העלייה. אני מדברת... הטייס אוטומטי, זה מה על הטייס האוטומטי, עלייה בארנונה. זו השאלה. על 25 תהיה עלייה שהיא חריגה מעבר לטייס האוטומטי שגם עולה, וזה יעלה בינואר. השאלה היא כרגע, עלתה ארנונה. אפילו לא הבאנו את זה לאישור מועצה. לא הבאנו את זה לאישור. איך השירות לתושב, זה מה שתושבים מבקשים לשאול, איך השירות לתושב עולה? אז הואיל ולא אלינו את הארנונה, כי דעת אוטומטי, רק ללמוד את זה לבטא, רק את רכיבי המדד שעלו, שזה הסכמי שכר במשק, הסכמים קיבוציים, שכר מינימום, זה לא משהו בשיטה שלנו. כמו שאני לא יכול להגיד לך, העליתי שכר, אם על השכר מינימום, הוא מתבטא בטייס אוטומטי. תראה לא, בניגוד לעיריות שכן העלו, כמו גדרה ואחרים בשנת 24, לא, אלינו ארנונה ב-24. אז ב-25 העלייה תהיה מאוד משמעותית. נכון, בהנחה שתאושר, ואנחנו נפרסם לתושב בדיוק לאן ילך הכסף. כרגע לצערנו, כנראה רוב העלייה תלך רק להסכמים שמתגבשים כרגע, שאנחנו קיבלנו תוצאות ראשון של הסכמי הניקיון בתברואה, אני מקווה שזה לא יסתיים כפי שזה התחיל, ואנחנו רוצים לחלק את העוגה ליותר ויותר נושאים, ביטחון אישי, חינוך, רווחה, תרבות, ספורט וכו'. ואנחנו נבוא לציבור, ברגע ששרי הפנים והאוצר יאשרו לנו את העלאת הארנונה שביקשנו ל-25 בסך 5%. בעזרת השם שלא יקרה. ואני מקווה שכן, כי בסוף אנחנו רוצים את זה לטובת השירות, שיפור השירות לתושב. אנחנו נבוא לציבור ונגיד בדיוק לאן הולכת העלייה של
של הכספים. טוב, אז אתם... אני חייבת רק לשאול, הדר לא אישי, אבל אמרת בעזרת השם ולא יקרה, אבל דקה לפני אמר, אז למה השירות לא עלה? אני אישית ממונה על תיק שירות לתושב, ועד היום ב-11 שנות כהונה לא למדתי נוסחה שאומרת לא לוקחים כסף ונותנים שירות מקסימלי. אז השאלה אם עושים עלייה כל כך משמעותית, איך זה מגיע? מה זה כל כך משמעותית? תפרטי לי מה זה כל כך משמעותית? תפרטי לי בכסף, כמה זה כל כך משמעותית? כ10% עלייה בשנת 25, לא כולל מה שעכשיו ב-24 היה עלייה של 10%. ולכן תהיה עלייה מאוד דרמטית. שמעל 10% פלוס 1% של זה שקל היום לתושב, שקל היום, אני אוהבת מספרים, להגיד 10%, אפשר להגיד 10% ממיליון שקל, ואפשר להגיד 10% מ-500 שקל. אבל אלבירה, זה משתנה לפי גודל השטח, ולכן מי שיש לו בית גדול יותר, כנראה שיש לו אז זה משלם יותר, נכון? אז אני לא יכולה לתת לך סכום. אני יכולה להגיד לך בכמה אחוזים העלייה. אני יודעת בכמה אחוזים העלייה, אני עדיין חוזרת, שעוד לא למדתי נוסחה שאומרת שירות מקסימלי ב-0. אבל אלבירה, השאלה היא כזו, בגלל שמתוכננת עלייה מאוד משמעותית, איך זה הולך להיות משמעותי לתושבים. מחזיר אותי, שלום, וזה מחזיר אותי למה שהעליתי פה בוועדת כספים, שלום למנכ"ל, שהעליתי פה על הנושא שחשוב לדבר עליו, שבוועדת כספים אושר העניין הזה של תשלום לגינת משחקים, שאגב על פי היועץ המשפטי אסור בכלל להשתמש בה, זאת אומרת לשלם, היה אישור של 200,000 שקל רטרו, פלוס 100,000 שקל עתידי, לגינה שכל עוד אין היתר לשימוש חורג אסור בכלל להשתמש. וזה למשל כספי ציבור שנזרקים לפח. ולכן הציבור רוצה לדעת מה עושים לכסף שלהם. זאת הייתה השאלה. יאללה, חברים. צריך 5. ראש העיר משפט אחרון, וחשוב שתושבים ידעו שהעלייה ומי שישלם את הארנונה זה מי שמשלם היום, ומי שלא יכול לשלם רוב הסיכויים הוא גם פטור היום מתשלום ארנונה. אני לא אומרת עלייך ספציפית, אבל לפעמים האמירות הפופוליסטיות, אם היינו מרחבים את המצלמות, הן לא היו נאמרות. תושב שהוא זכאי להנחה בארנונה או לפטור בארנונה, שטוען שהעלייה היא פסיכית, ואני קוראת בדיוק אותם פוסטים שאת קוראת, הם לא אלה שמשלמים. אז אנשים שיש להם הנחה מלאה, זה משהו אחד, אנשים שיש להם אחוזי הנחה, כמובן שהאחוזים יהיו גבוהים יותר, לא יהיה גבוה יותר. תודה. מי בעד? תודה. מי בעד למה? 5. 4. נגדת, תודה רבה. אגב, אהרון, רק מציין את מה שציינתי פה שלא היית, ועדת כספים, אתה בוודאי זוכר שהתנגדתי לסעיפים, ולא שום שום לא, תתקן את זה. תודה. בסדר, תתקן את זה. סעיפים על העלייה של החוק, על שני סעיפים של עליות בתשלומים. תודה. סעיף 5, מינוי נציגי מועצת העיר להרכב המועצה הדתית על פי מפתח סיעתי. שנייה. בבקשה לשים את המועצה הדתית על המצגת. טוב, יש פה שני סעיפים להקרא, סעיף ראשון. טוב, חברים, בהתאם לנספח, רגע, לא, סעיף 5. חברים, אנחנו רוצים כבר להתקדם למינוי של הרכב אחרי 15 שנה של ועדה ממונה, כמו שהעירייה הזאת הייתה לפני לצאת לוועדה לבחירות, אז אנחנו רוצים לצאת להרכב של המועצה הדתית. אז סעיף אחד, לפני השמות, זה הרכב הסיעתי לפי מנדטים, 443, 112, ונציג הרב, שזה מחוץ לשנייה. מי בעד ההרכב הסיעתי? מי נגד? כן, רוצים לראות את זה מתנגדים? פה אחד. תודה. סעיף 6. שמות. אני מקריא.
חברים, אני מקריא את השמות כפי שנגזר לי במהלך השבוע מנציגי הסיעות לפי המשבצות. מחל, שבתאי קטש. לא זוכרת שדיברת איתי. מי זה? הוא יקראו, הביא את השמות, זה לא מוזכר. מי יקריא? מי שחושב שזה השם שאני אומר זה שגוי, שיתקן אותי. כפי שאתם רואים, יש פה חלוקה לשתי תקופות, ולפעמים זה אותו שם, לפעמים זה שם שמתחלף. אז שורה ראשונה, שבתאי קטש, מחל. שורה שנייה זה קסם ורולקר, מחל. שורה שלישית, ניסים עזרא, ש"ס. שורה רביעית, חיים גלינסקי, ש"ס. שורה חמישית, אלישבע ויצמן, למד. שורה שישית, חיים אליהו זלמן, כן, ודוד דיין, למד. שורה 7, רבקה פרץ, רש, ושני זקן, זה הקואליציה. 8, אביחי לנקפלד, ת"ב, ואבי גולדברג, ת"ב. שורה 9, רב העיר, מיכאל כהן, חצי שני, שי כהן. אלה השמות כפי שנמסרו לי. מישהו יש לו התנגדות? אצל הרב שפיין שי? מיכאל כהן בראשון ושי כהן בשני. עכשיו נרשמתי פה, אני קראת. אוקיי. 6, חיים אליהו זלמן. זה ארוך כנראה. לא יודע, שהליבו לי את התעודת זהות כתוב זלמן. זה הבן אדם? כן, כן. תודה. זה השם? חיים אליהו זלמן. אדם, בסדר? אוקיי. טוב, מי בעד? שעה טוב. תודה רבה, פה אחד. אנחנו לא רוצים להיפרד ממך. לא רוצים להיפרד ממך במועצת האש. מה המועדים? ראש העיר של חברי מועצה שמכהנים היום, נבחרים או לא נבחרים מבחינת היכולת להיות במועצה דתית, איך זה עובד על לוחות זמנים? שאלת אותי, אבל בגלל שהיום עוד שאלה עכשיו על זה. כן. מה? אבנר יענו. עמיחי שאל אותי לפני כמה שבועות, כמה חודשים את השאלה הזאת, ובדקנו, אי אפשר להיות במקביל. אי אפשר להיות במקביל. ברגע שבושה, יש לזה פסיקה אפילו, כי מישהו היה במקביל. ראש העיר, תקשיב רגע. לא ניתן להיות במקביל, היה זה אפילו פסק דין ביום. מה זה במקביל? אני הדחתי 3 בגלל זה. אתה יודע שהם כאלה שעשו את זה. אני התמודדתי גם במועצה דתית, הדחתי את... ביום או במועד אישור חברותך במועצה דתית, אתה מגיש... רשומות. רשומות. רגע, אבל הם אומרים לפני הבחירה. לא, רשומות. בכנסת יש 14 יום. רשומות. לא, אבל לפני, אתה יכול להיזכר לפני. ברגע שתפורסם רשומות, זה דורש למועצה או שיש לו זמן להחליט? חברים, אני גם לא באתי בעיר. לא כל דבר. הוא אומר דורס. היה לך 21 יום, אומר לא יכול להיות יש פעם בין ההשפעה בדיוק. מאמצים את הנוהל שקיים בכנסת. מיום פרסום התוצאות ברשומות עד להשבעה יש 14 יום להפסיק עד יום ההשבעה. לא נכון, ראש העיר. כשאריה לוי היה עובד עירייה ונבחר, הוא לא הודח מהעירייה, היה לו 21 יום עד יום ההשבעה להחליט. הגעת ונשבעת? נגמר. אז זה אומר שזה מה שקובע, זה המועד שבו נשבעת. בדקנו את זה בזמנו, אני לא זוכר את הפרטים, אבל היה שם באמת הפער הזה בין ההשבעה לבין הפרסום ברשומות. נכון. אנחנו נחדד את זה, אני אבדוק את זה עוד פעם, אני לא זוכר. אני אחדד, אני בדקתי את הנושא, יכול להיות שאתה גם יכול להיבחר במועצה הדתית, ורק אחרי זה יפורסם ברשומות. נכון. למה? הפרסום ברשומות. תאמין לי שלא. אתה לא יכול להיבחר במועצה הדתית, אתה יכול להיבחר בלי הרשומות. ממש לא. אי אפשר. זה רשומות, ואז יכולים לכנס לזמן. אחרת תכנית לזמן. טוב. תודה. 6. ארון. בדקנו את זה, היועצת המשפטית של המשרד לשירותי
דן והיא נתנה תשובה ברורה. בדקנו עם היועצת המשפטית של המשרד לשירותי דת והיא כתבה לנו תשובה ברורה, אז אני אעביר לך. עכשיו לדעתי חבר מועצה, זה יוצא זאת העם כזה, כאילו... לא, אבל זה בדיוק הפסיקה, הפסיקה קבעה שמרגע שהוא נבחר, נכון. נכנס לתפקידו, הוא פגעה חברותו במועצה, הוא לא צריך לתת את ההוצאה. נכון. זה נכון, ראש העיר, אבל שנייה. השמות האלה זה בתנאי, שזה מוסכם על השר. אם זה לא מוסכם, אם מחליטים כלשהו, זה לא מוסכם. זה עובר אישור מועצה. אם זה מתלבש, אתה יכול לחוקק למועצה. לא, שנייה. יש פה סעיף למטה, שכתוב ברכב מחייב אישור שר הדתות, שיכול למנות, להעיר, להחליט משהו שמח מהרכב. נכון שזה פורמלי, אני אומר, השמות האלה מוסכמים. אתה יודע, בתנאי שמוסכמים. שבתאי, השר לא יכול להתערב בסיטואציה שהייתה או שהוא פסול, או שהיא הסכמה, זה מה שאפשר להתערב. הוא יכול, בשביל זה אני אומר, ככל והשר יתערב, זה לא מוסכם. הולכים לבית המשפט, זה רשום בפרוטוקול. תודה. הכל טוב. כמה אני יודע עכשיו, אתה יכול לעשות ככה, איימתי לך ככה נעשה. ואתם חמים, איך אומרים? עוד לא התחלת לדבר. ההתנהגות, קודם כל הנה אני מודיע לפרוטוקול. אני באה אותה ללשון הרע. היא תוכיח שאני... היא לא אמרה שום דבר שאומר לשון הרע. אני אוכיח, ואני אומר לך, חברי מועצה, כל מה שלא חוקי אני אלחם בו. כולל בתים לא חוקי. תודה. אישור כתוב ועדת שמות. עכשיו זה אני. ויש לי הרבה דרכים, ואני לא עושה חשבון לאף אחד. לאף אחד לא עושה. בושה וחרפה. יוצי, לך לשבת שם, יוצי שב שם. אם אני לא מתמודד לראשות העיר, אתם לא מקבלים 2 מנדטים. אני הסתובבתי ברחוב הערבי. תודה לך, יורם, תודה. אתה יודע את זה טוב? מה קרה התקפצת? מה קרה? טוב, אני מציע שהדיון הזה נעשה בחדר אחר כך. תודה. אישור פרוטוקול ועדת שמות, מי בעד? מי נגד? פרוטוקול ועדת שמות. שאנחנו הולכים לדבר ואישרנו בהנהלה. מי בעד? באיזה בית אני יודע, אני יודע. זה לא עושה חשבון. יורם, עבר ועדת שמות. לא מוכנה להוסיף בבקשה, ראש העיר. אתמול רגע, אני ראיתי את הפרוטוקול. שנייה, אפשר דקה. אביע בבקשה. מי בעד, מי נגד, פה אחד, תודה. אני מבקשת שיהיה לנו בסעיפים, אני מסתכלת סעיף 6, נספח דיברנו על זה שאנחנו מעדיפים להיות ידידותיים לסביבה. ידידותיים לסביבה, ואנחנו צריכים לדעת על מה אנחנו נצביעים. רחוב הצנחנים? איפה זה הצנחנים? בחב"ד. חשבתי לרכבת. אבל אתה יודע מה, עכשיו אני אהבתי מה שתעשי. תעשי אנטנות בגני אוויר, ואנחנו יודעים מכשירים לקלוק לכם את זה. עוד מישהו? לא מסתמש. עוד מישהו? תודה. מי בעד? מי נגד? פה אחד, תודה. סעיף 7, אישור תבחינים לתמיכות. מי יש הערות לסעיף תבחינים? בבקשה. לא עובד. תנסי, יש לך קול עמוק. תודה. לגבי הוועדות תמיכה, אני עשיתי ישיבה לבקשת ראש העיר, ובינתיים לא הוצג שום דבר, ואם לא יוצג שום דבר אני לא אוכל להזכיר את זה. לא הבנתי. ועדות תמיכות רווחה, נו.
הייתה שיחה, הייתה פגישה שאני, מה שקרה, הלכתי לפי הזמנך, בקשתך, ונפגשתי. אני טענתי את מה שצריך לטעון, עניינית מקצועית, הוסכם, וטרם בוצע שום דבר. אבל אנחנו מדברים על התבחין, לא על הביצוע. אבל אז, השאלה אם אני מצביעה עכשיו, אפשר לשנות את זה אחר כך. אם אחר כך הוועדה מחליטה על תקציב לעמותה מסוימת ולא נראה לך, אפשר להתנגד. תודה. הכוונה כאילו, כן. אני לא מחויבת לזה. לא. אני מתנגדת בעקבות מה שראיתי שאמר היועץ המשפטי לגבי החלוקה, באמת 40%. עובדה שזה משהו שלשיקול דעת, ולא משנה מי הבן אדם, לשיקול דעת של בן אדם אחד, הדבר הזה הוא פשוט לא ראוי. זה לא מדויק. אז בוא תסביר. מה שאמרנו, שהנציג המקצועי שלנו מעלה לוועדה את השיקולים המקצועיים, והוועדה מאשרת אותם. בסופו של דבר יש 40% מהסכום שהוא... אני אסביר לך. זה סכום גדול, לבא. זה לא כזה משמעותי. זה עדיין, זה מאוד המון. רבע מהסכום, ללא שום קריטריון. רבע בסעיפים. זה יוצא 2,000 שקלים לעמותה. זה כל הסיפור. אוקיי, דבר נוסף, אני לא יודעת אם זה בסעיף הזה או בסעיף הבא. אני לא יודעת אם זה בסעיף, אני נגד. אני לא יודעת אם זה בסעיף הזה או בסעיף הבא. אוקיי. חבר'ה, בוא נכבד לך את השני, מדברת, לא יכולים להבין אותה. עמיחי, בוא ניתן כבוד ל... תודה. אני רואה שיש כאן חלוקה של התקציבים, שנייה, אני רוצה למצוא את זה שוב, כי אין לנו כאן את המסמכים, אני שוב אבקש פעם הבאה יהיה לנו, של, אם אני לא טועה, אני לא מוצאת את זה כרגע, אבל 34% לסן ג'ורג', שמדובר על הנוצרים, אז בוא תסביר. אין מצב. אז בוא נגיד. אין מצב. נכנסתי לעומק של זה, אני מחפשת את המספר. כן, אז על מה מדובר? כמה אחוזים? בואי תגידי לי כמה אחוזים, כי הגעת לעומק, מיכל. אני ראיתי 34%. 34% מעניין מתקציב... אז תגידי לי. בואי תגידי. את יודעת מה התקציב? אז תגידי. 30, כמה אחוזים? אבל הדעת, תקשיבי רגע. סנט ג'ורג' זה לא... רגע, אני חושב שאני מתבלבלת בין הפרוטוקול תמיכות לתבחינים. אנחנו עכשיו מדברים על התבחינים. בתבחינים שנייה אחת. בתבחינים אין שום של עמותות. אין שום של עמותות. אז נדבר על זה בסעיף. כן, הסעיף הבא בפרוטוקול אז עוד 5 דקות נדבר. תודה. בינתיים מיכל תמצא לנו... אבל את בעד, נכון? אגב, את בעד. תבחינים, את בעד? התבחינים זה הקווים הכלליים לחלוקת הכסף לעמותות. אולי אני אסביר שנייה רגע, תן לה. מה זה? אני רוצה לשמוע את אבנר. במשפט אחד, אני אסביר, זה יהיה פשוט. הסעיף הזה מדבר על התבחינים לשנת 2025. אין פה כרגע שום חלוקה לעמותה כזאת או אחרת. יש תבחינים, קריטריונים כלליים בכל אחד מתחומי התמיכה, רווחה, נדמה לי ספורט, בעלי חיים החליטו השנה לא שאין, דת וכולי. בתוך כל אחד מהתחומים קבעו פה ל-2025 איך יחולקו התבחינים. האם בהתאם למספר המשתתפים, האם בהתאם להיקף כספי, אלה תבחינים. עכשיו, שוב, אין פה כרגע, אנחנו לכאורה לא יודעים איזה עמותות יגישו ב-2025. התבחינים האלה נבנו על פי ההמלצות של מנהלי האגפים בכל אחד מהתחומים. אנחנו גם לא יודעים, זה לא קשור, גם אם יאושר מיליון שקלים או 10 מיליון שקלים, הם יחולקו בהתאם לתבחינים האלה. זה תבחינים. זה מה שאמרתי. זה מסמך שאני מציע לחברי המועצה ללמוד אותו לעומק, כי זה מסמך מאוד מאוד חשוב. זה מסמך שיקבע את אופן חלוקת התמיכות לכל שנת 2025. למה ספורט? למה? ויש מקומות שאומרים שאין כסף לזה, ואין כסף לזה, ואין תקציב לזה. 5% רווחה לא עושים. אז לא הבנתי. מה זה ההסכם? מה זה ההסכם? כאילו מה, בהתעלמות
רגע, היה קואליציה? 80% מהספורט, נגמר הסיפור. מה זה נגמר הסיפור? מיכל, כדאי להעמיק מאוד בנושא, נושא מאוד חשוב. אני רוצה להגיד לכם שיש בעיה קשה עם זה, אני אומנם נזרום פה. אריה, בוא ננשום רגע נשמה. לא, סליחה. אריה, אני אומרת לך, ואני יודעת אתה מחזיק לי את הספורט. מיכל, ואת בתוך מחזיקת תיק הרווחה, הואיל ולספורט אין מקורות אחרים חוץ מתמיכות. רגע, הואיל בתקציב לספורט תבדקי בעירייה, אין תקציב ספורט משמעותי, רגע. והואיל ברווחה זה עשרות מיליונים שיש תקציב שאת שולטת עליו, יש יותר משאבים לרווחה. אני לא שולטת בינתיים בשום דבר, ראש האגף שולטת להכל, הכל בסדר, אין לי שום טענה. לי יש בעיה שכשאומרים שאין כסף כדי לשפץ מקום חשוב לטיפול בילדים, מה זה קשור? אני לא יכולה לקלוט את זה, 80% מכמה. מה זה קשור? אני מבקשת להגיד לך, אדוני המנכ"ל, שמה שטענתי נמצא כרגע בוועדת תמיכות ולא כמו שאמרת. אתה מקשיב לי, אהרון? אהרון? לא, נכון. אז זה כן נמצא בסעיף הזה. לא בתבחינים, בתמיכות, אנחנו בסעיף. אנחנו עכשיו בתמיכות. סעיף 7, אישור תבחינים לתמיכות, ואז סעיף 8, אישור פרוטוקול. אני אומרת שאני נגד שוב, בגלל שרבע מהסכום הזה מופנה לשיקול דעת שהוא לא מוסדר, ולכן אני נגד זה גם. רק לגבי הנושא של תמיכות, יוסי, שנייה רגע יוסי, לגבי הנושא של תמיכות ראש העיר, אני רק רוצה לחדד שאנחנו בתחילת הקדנציה אמרנו שאנחנו מה שנקרא אישרנו את כל מה שקשור לתקציב, אבל בכל מה שקשור לתמיכות אנחנו צריכים ב-25, לא, אני לא מתנגד, אני לא דיברתי על ההנהלה יוסי, אני עם ההנהלה ודאי, אני רק אומר, אמרנו שב-25 נגדיל את התקציב בשביל שכל אחוז יהיה יותר, בסדר? אפשר להגדיל, זה רק התבחינים, זה רק הקריטריונים. זה יכול. וזה עכשיו, היה או עכשיו? שאמרנו שיגיע. ככה, יש הערה אחת, שהנה המקרא שירן לתקן, הבאתי לך היום. שירן, הבאת את ההערה אומרת שהכל הליכוד הוא כפוף לכסף שיגיע מהעוגה. העוגה היא 5 מיליון. אז מה שסוכם זה שהתקציב יגדל, בדיוק, יישארו אחוזים, אבל מבחינת העניין אנחנו יהיה יותר רווחה, יותר טיפה שהתקציב יקטן, שלא יעשו לנו את הארנונה החריגה, אז יקטן בעצם, אגב בין היתר זה הולך לדברים האלה, שאלת לאן הולך הכסף, אנחנו הולכים להציג לציבור שאחד היעדים, אני אומר, אנחנו נציג לציבור שאחד היעדים של ההגדלה זה לטובת תמיכות, לתרבות, רווחה, ספורט וכו'. יוסי, מה אתה אמרת? שיקול דעת של אותו אדם, 25% יהיו משמעותיים. עוד משפט שהוא לא נכון. למה? כי אני אמרתי והדגשתי, אותו גורם המקצועי, הוא נותן המלצות לוועדה. הוועדה תחליט לקבל את ההמלצה או לא לקבל את ההמלצה. ואחר כך, אחרי שהחלטנו, המועצה מחליטה כן לקבל או לא לקבל. אז אותו אדם החליט בלי קריטריונים. הוא לא מחליט, הוא ממליץ. ממליץ לוועדה בלי שיש קריטריונים מסוימים. שיקול דעת, מה זאת אומרת קריטריונים? שיקול דעת של איש מקצוע. זה בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו. תודה. אז בעד או נגד? נמצא פה נשיא הכוחות של הכהנות. עוד מישהו נגד? תודה רבה. רגע, שנייה. אהרון. רגע. אני נתתי לכם שעה. יש לנו מסע. חצי שנייה. אני לא באמת מתקרבת לאף אחד בשיקול דעת, אבל אני באמת אשמח לדעת למה את נגד. הסברתי שהעמדה שרבע מהתקציב מופנה לשיקול דעת ללא שום קריטריונים. למה בכל רגע בתפקידים רגע, ההמלצות של מנהל, הרי אנחנו מבינים שכל מנהל אגף הוא מכיר את הצרכים של האגף. אם אנחנו נדבר למשל על ספורט, ומיכל, זאת לנו תשובה, רגע, חבר'ה, מה קורה היום? אני בדק באמת?
זו השנה 11 ואני לא אהוב על עצמי, לא מכירה ולא רגילה שמדברים איתי ביחד, אני אשמח שזה ימשיך גם בקדנציה הזאת. באמת, בואו נכבד. הבן, זה היה ממני. לא, אני מבקשת באמת, לא לדבר איתי במקביל. אם אני כבר מדברת, אני חושבת שאני מדברת אולי דברי טעם, אולי לא, ותתקנו אותי. לגבי התבחינים, מן הסתם כל מנהל אגף, אם זה ספורט, אם זה רווחה, אם זה חינוך, אם זה תרבות, יודע מה הדרישות ומה בעצם הצרכים של האוכלוסייה, לכן למנהלי אגף אנחנו סומכים עליהם. שנייה, תני לי לסיים. ה-80-20 אני לא אתייחס, אבל כן, אני אתייחס. אם שאלת, לא, זה סייעתי, אז אני גם מענה. ברגע שהבני נוער, אוקיי, יורדים מהרחוב ומתעסקים בספורט, ואנחנו רואים כמה זה עוזר לנקות את הרחובות, ולצערי הרב הפיתויים הם מאוד מאוד גדולים, ואנחנו רואים לאיזה הצלחות העיר הזאת מגיעה בתחומי הספורט. שנייה, וכמו שראש העיר אמר, והוא לקח את מילותיי או אני את שלו, שבספורט אין תמיכות חוץ, כמעט ואין תמיכות חוץ, אלא אם אותן אגודות נמצאות בליגות העליונות. אז לכן יש צורך במימון מתקציבי העירייה. לעומת זאת, רווחה, אני לוקחת רווחה וזה גם חינוך, זה תקציבים הכי גדולים שקיימים ברשויות מקומיות. סבבה? מה שפשוט זאת לדעת, זה יודעת מה, הרצים מגויה ולבוא, אני מאחלת שנייה, תנו להוסיף. אבל הגנה דברים שלא נכונים בעליל, ברמה מקצועית, שאני ראיתי לרזולוציות, שלמרות שמדובר כמה עשרות מיליונים טובים ברווחה. נכון, אני יודעת, אני ישבתי להיום סליחה, אני ישבתי ואני לא, אבל אני לא סיימתי. לא, אבל כשאת באה ואת מציגה מצב כזה שלכאורה יש שם כל כך הרבה כסף ואני נופלת בשום מקום מהשמיים ואני מסתכלת על איזשהו משהו לא רציונלי, זה לא נכון, כי יושב פה ציון וישבנו עם מספר פעמים ומסתבר שמה שניתן להזיז ולשחק איתו כמעט. החברה של יוסי ארוש? אני שואל, כן או לא? לא, יכולה להסכים אותו, אבל תראי אליו, יש לו מומחים למצוא סעיפים עבודים בתקציב ולהשתמש בהם. התקציב סחוס. אין שורה שדילגתי עליה, אלבירה, ואת יודעת היטב שעשיתי עבודה יסודית והגעתי גם לעסק, ישבתי את השורה איפה כן ואיפה לא. ועדיין, כשאני מסתכלת על הסיטואציה שבה אני צריכה להריב על חוג להשערה לבני נוער בסיכון, שעולה 17,000 שקל, כן? סכום זניח, לכאורה, כן? זניח, אבל עדיין להתפוצץ בשביל לאשר אותו. אז אני ממליצה גם מהבמה הזאת, ואין לי בעיה שירשם בפרוטוקול, כל הכספים שחוזרים כל שנה למשרדי הרווחה בממשלה, אם ידעו לנצל אותם, ולבקש בזמן, להסתר את התקציב מסים לסים התקציב בסיטואציה. אני בשבעה חודשים, מה שאני הספקתי לעשות בשבעה חודשים, לשחרר שם כספים, עוד פעם, אני לא מתקלמת על הציונים. לא, אני באה להציג עובדה, מיכל, די, לא עובד עליי. אני סומך עליו, התחלת יפה. תמשיכי למצוא את הסעיפים העבודים. את עושה עבודה יפה, לא נתייעץ, בעבודה ציבורית קשה להזיז את הספינה. תמשיכי לחפש את הסעיפים העבודים שחוזרים לממשלה, משהו שלא קורה בספורט. ופה אני סיימתי. רק שאלה לאדם, באמת, אני חוזרת. אני נערות על 150 שפטים כבר. לפני שיופי יבוא איתך. על השורה, יש שורה. יאללה, חבר'ה, עבורה התחילה. יאללה, תודה רבה. חוץ מהדר, מי שמתנגד? לא, תודה רבה. הבנתי למה, אבל אני משהו... אישור פרוטוקול ועדת תמיכות, הדר בבקשה. כן, אז הנה, אני מצאתי את זה. מיכל, אם משהו הפריע לך באחוזים, אז אני אקריא לך פה מהנספח. סן ג'ורג' 34%. מתוך ה-5%, שהרגע הצבעתם כולכם בעד, מתוך הסכום הזה... אני אגיד. כמה זה בקצת? מתוך... זאת הייתה המלצה, זה לא רווחה, זה תקציב קהילה, תקציב התמיכות של קהילה. אני מדברת על רק אני אסביר רגע, זאת הייתה המלצה
של הגורם המקצועי בתחום הזה, אני אגיד במשפט אחד, שזו התנועה או העמותה המרכזית או היחידה של התנועה הנוצרית בעיר לוד. זה בעצם הגוף היחידי שנותן פעילות, תרבות, מתנ"ס וכולי לבני העדה. אני אגיד אדם, עוד משפט, אדם. למרבית הארגונים יש ערוצים נוספים. העמותה הזאת אין לה שום ערוץ. אפשר להגיד משפט? נכון. אפשר להגיד משפט? תודה יורם. יורם צודק. יש תחומות, הדברים התורניים נגיד יש לו מפה, ההוא יש לו מפה. הנוצרים קהילה קטנה ייחודית ואיכותית, הלוואי, באמת אני אומר את זה. 1,000 איש בסך הכל, אין להם לא מפה, 1,000 חברי מועצה, אין 50,000 שקל האלה, באמת הלוואי ואין יכול יותר להביא לפה תיירים אפשר לדבר על זה. אני רוצה להגיד משפט, אהרון, אני אשמח לענות לך ושתשמע רק משפט. בבקשה, אבל אני חושב 34% אוכלוסייה שהיא אוכלוסייה מצוינת, צריך להגיד, אוכלוסיית הנוצרים בעיר היא אוכלוסייה למופת, ועדיין אחוזים כל כך קטנים, כמו שאמר ראש העיר, מדובר בסך הכל ב1,000 איש, שזה כל כך מעט לקבל 34% מתוך אותם 50, אתם כרגע אמרנו שה5% מהתמיכות האלה הם כל כך משמעותיים וצריך לתת לספורט. מתוך, תפסיקו חברים. אבל רגע, למה לעשות מזה דיון? אני רוצה משפט אחד, שנייה, הקואליציה יושבת בישיבות ההנהלה ומביעה את עצמה. יש עכשיו אופוזיציה שרוצה להתבטא, בואו ניתן לה ונמשיך הלאה. אדוני, יש פה איזשהו של אופוזיציה גם. אני חושב שהוא מייצג אתכם טוב. לכן אני אומרת שלקהילה כל כך קטנה, עד 34% רק שתדעו שה5 דקות שלי, לא קיבלתי אותם, אני לא יודעת, אהרון, אני פשוט מבקשת שאם אני אומרת משפט קצר, בבקשה תקשיבו. תודה רבה, סיימתי. תודה. עוד מישהו? אני אחזור, קהילת הנוצרית קהילה מצוינת, זה לא קשור. תודה. אז עוד פעם, אני לא יודעת איכשהו היום אנחנו, או שאנחנו, בגלל שאנחנו יושבים לא, חבר'ה. אלביה, אני אגיד שאני מאוד מעריכה אני גם רוצה לענות, חוץ מסן ג'ונס, יש גם את האורתודוקסים, גם הם נוצרים, הם גם 2,000 אנשים, יש 3,000, יש גם עוד 300. רגע, שנייה, רגע, יש לי שתי הערות קטנות. בבקשה. אבל אני רוצה להגיד משהו ברשותך, כאילו, לפי אני יודע, תקנון המועצה, יש הנהלה. אנחנו סגרנו בהנהלה. היא אמרה מה שאמרת. לא, אבל עוד פעם, שנייה, לא. אתם מתבטאים בהנהלה, אנחנו לא יכולים להתבטא בהנהלה. האם אתם מצפים שהדברים שאנחנו סוגרים בהנהלה אנחנו לא מעלים? ברגע שיש הערה מאופוזיציה, אני כנבחרת ציבור כמו כל אחד אחר לא יכולה לשתוק, וכן יש לי הערה, רגע, שנייה. אני אשמח לשמוע את ההערות החכמות שלך, אלביה. תודה. עוד פעם, שום דבר לא ברמה אישית. דובר פה על קהילה נוצרית, ונאמר שיש פה קהילה נוצרית מאוד איכותית, שמגיע לה בזכות ולא בחסד. ראש העיר אמר שאין להם נציגות במועצה, נכון, אבל יש להם נציגות במועצה, והם תמכו בנו למועצה, ואני אומרת את זה בדיוק, נכון, גם החברה הערבית עוזרת. אז יש להם נציגות במועצה שיודעת לדאוג להם. דבר נוסף, כמו שנאמר, זו אוכלוסייה יחסית קטנה, שלא מקבלת כלום בעיר הזאת, כלום, ברמה של כלום, לא תמיכות בשום מקום מלבד מהרשות המקומית, ויש שם תנועות נוער, ויש להם את החגים, ותזמורת, ואחת התנועות המפוארות שמופיעות ומייצגות את העיר, ואני חושבת שתמיכה כל כך מזערית של 50,000 שקל ל3,000 איש, שאני לא רוצה לנקוב פה במספרים של אוכלוסיות כאלה ואחרות בעיר, לא אנקוב בשמות, רגע, ככה, כי ככה אני לא מוכנה לשום אפליה, ולהגיע לקהילה כזאת, להגיע יותר כסף, די,
תודה. שלא יעזור לי, רגע, אז אני באה להגיד ש50,000 שקל ל3,000 איש, שהכספים מחולקים פה לקהילות אחרות במיליונים, אני חושבת שזה אפילו לא מכבד אותנו להתנגד לדבר כזה, אבל כל אחד אז אם אני אוכל רק להגיד, אני שוב חוזרת, קהילה מצוינת, 1,000 איש, קהילה מאוד קטנה, לתת 30. אני יודע 1,000, אבל לא משנה 1,000 איש. יש לך אורתודוקסים 2,000. בכל מקרה, 30 יש פה בלבול, עם כל הכבוד. מבלבלים, הנוצרים שנמצאים בלוד, הדת שלהם היא נוצרית, הם שייכים לקהילה הערבית, נכון? לחברה הערבית. הם מקבלים שירות מבתי הספר, יש להם יציבים, אנחנו ניתן שירותי דת. אכרם מנהל את העניינים של הדת, הוא בקשר איתם בחגים, הם מקבלים מתנות. אז מה לא הבנתי? תודה. מה אתם עכשיו מדברים? תודה. מי בעד? תצביע. מי נגד? אדר נגד. תודה רבה. אהרון, היה שקט עד שזה אתה. סעיף 8. סעיף 9. אישור פרוטוקול ועדת הקצאות. שני הסעיפים, אחד של דרך האמונה ואחד של המקווה בגני איילון. מי בעד? מי נגד? פה אחד. תודה. סעיף 10, שינוי חלק ברחוב הצנחנים לחלקו הדרומי לרחוב הרבי מלובביץ'. מי בעד? מי נגד? פה אחד. אני בעד, בני. תודה. לכבות מצלמות בבקשה. לכבות מצלמות, כיבוי.